מסורת, ריקוד מעגל של מושיקו, ריקוד בסגנון חסידי. הריקוד בעצם נרקד פעם אחת, הוא מורכב מכמה חלקים, זה לא חוזר על עצמו פעמיים, יש כל פעם קצת שינויים, אנחנו נתחיל עם החלק הראשון. החלק הראשון דווקא חוזר בדיוק באותה צורה בפעם השנייה, אני אתחיל. רגל ימין, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ושוב, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מכאן אני פונה פנים למרכז, אני עושה משקל ומשקל, ואני ממשיכה. הצידה, סיכול, מספרת 2, 3, 4. הצידה, סיכול, מספרת 2, 3, 4. פעם שלישית, 1, 2, 3, 4. פעם רביעית, המספרת קצרה עם שתי ספירות, ואני ממשיכה. עם רגל ימין, דרך כתף שמאל, צד, צד, 1, 2, 3, 4, ומכאן כל החלק חוזר על עצמו שוב. אני אעשה אותו ברצף. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, עכשיו, אחורה, פנים למרכז, מספרת 2, 3, 4, הצידה, סיכול, 1, 2, 3, 4, הצידה, סיכול, 1, ופעם אחרונה, מספרת קצרה, 1, 2, ימין, שמאל, 1, 2, 3, 4. מכאן אני ממשיכה לחלק הבא, עדיין על קו המעגל, רגל ימין, דילוג, דילוג על שמאל, 1, 2, דילוג על ימין, על שמאל, על ימין, 1, 2, על שמאל, על ימין, על שמאל, 1, 2, על ימין, אני פונה דרך כתף שמאל, עם הרמת ידיים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ואני עושה אותו דבר לצד שני עם רגל שמאל. שמאל, ימין, 1, 2, דילוג. ימין, שמאל, 1, 2, דילוג. שמאל, ימין. עכשיו דרך כתף ימין, ופונים פנים למרכז, כדי להמשיך לחלק הבא. פנים למרכז, משקל, משקל, צד, סיכול. משקל, משקל, צד, סיכול. אנחנו עושים ניטורים על שתי רגליים, מהירים, עם קצת הרמה של הברכיים, שתיים ימינה, שמאלה, ימינה ושמאלה. וכל המשפט הזה חוזר שוב לצד שמאל. שמאל, שתיים, שלוש, ארבע. שמאל, שתיים, שלוש, ארבע. ניטורים, ניטורים, ניטורים. יופי. זה חוזר שוב, אבל הפעם השנייה אנחנו נקצר את הניטורים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ימינה ושמאלה, ושוב ממשיכים שמאלה, הפעם יותר קצר, שמאל, שמאלה וימינה. אני ממשיכה לחלק הבא. עכשיו אנחנו נכנסים לתוך המעגל, רגל ימין. אחורה, שתיים, דילוג על ימין, שלושה צעדים, פונים דרך כתף ימין. אותו דבר אני עושה כדי לחזור חזרה. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. מכאן בעצם סיימנו מחזור אחד של הריקוד, מתחיל הריקוד עוד פעם עם החלק הראשון. החלק הראשון נשאר בדיוק אותו דבר, כמו שהיה בהתחלה, והוא חוזר פעמיים. החלק השני גם, כל החלק הזה, שמאל, ימין, 1, 2, וימין, שמאל, 1, פונים, שמאלה, שמאלה, אותו דבר, שמאלה, אותו דבר נשאר, שמאל, ימין, 1, 2, וימין, שמאל, 1, 2, ושמאל, ימין, פנים למרכז, 1, 2, 3, 4. אנחנו פנים למרכז, אנחנו ממשיכים לחלק הבא. החלק הבא דומה למה שעשינו בפעם הראשונה של הריקוד עם שינוי קל. הפעם אנחנו מתחילים עם העברות משקל, ימין, שמאל, ימין, ואנחנו ממשיכים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ניטורים, 2, 3, 4. שמאלה אותו דבר, אנחנו מוסיפים את העברות משקל. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ניטורים, 2, 3, 4.
ממשיכים, הפעם אין לנו את החלק שנכנס לתוך המעגל, אנחנו על קו המעגל, אנחנו מתקדמים ברגל ימין. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, פונים דרך כתף שמאל, 5, 6, 7, 8. ממשיכים על קו המעגל ברגל שמאל, 1, 2, 3, 4, עכשיו אנחנו מסיימים. כפיפה לפנים, כפיפה לצד, דילוג על שמאל, פתיחה בימין ומחיית כף. אני מראה את כל החלק האחרון ברצף, רגל ימין, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, פונים שמאלה, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לפנים לצד, דילוג ומחיית כף, וכך מסתיים הריקוד. מסורת עם המוזיקה, בבקשה.